בוקר טוב, אנחנו בפרק א' בפרקי אבות, משנה י'. שמעיה ואבטליון. שמעיה ואבטליון היו בני גרים. הם היו צאצאים של סנחריב. והם, שמעיה היה נשיא. בני גרים, כן. איך יש לנו הוכחה שהם בעצמם אולי היו גרים? אולי הם בעצמם התגיירו? אולי הם בעצמם, היו בעצמם גרים. לא, היו בני גרים. איך יודעים את זה? יש כלל שאומר שלא ממנים נשיא, אדם שהתגייר, הוא לא יכול להיות נשיא. אם הוא מתגייר בעצמו, הוא לא יכול להיות נשיא. לכן, זה הראיה שהם היו בני גרים ולא גרים ממש. הם היו הרבנים של הלל הזקן. והם היו בעיקר... הוא למד בבבל, הלל הזקן למד אצלם בבבל, הוא שימש אותם, ואז הוא עלה לארץ ישראל. והוא היה היחיד בתקופה ההיא שידע כל מיני דברים שכל עם ישראל לא ידעו. היה פעם אחת נפל בתקופתו שבת, היה ערב פסח בשבת. זאת אומרת, מוצאי שבת זה חג פסח. עכשיו, מתי שוחטים קורבן פסח זה ביום, בערב פסח שזה יוצא בשבת. הם לא ידעו, אפשר עכשיו לשחוט בשבת? לא ידעו. שמעו שהלל עלה מבבל, והוא יודע, אז עכשיו באו אליו ואמרו לו, כבוד הרב, מה הדין? הוא אמר להם, בוודאי, איזה שאלה אתם שואלים? לא רק פעם אחת, אפילו 200 פעם אנחנו עושים כל שנה, עושים את הדבר הזה. כל שבת מקריבים קורבן תמיד, קורבן מוסף. אמרו לו, מה הקשר? אולי דווקא זה מותר וזה אסור. אמר להם, יש גזירה שווה. פה כתוב במועדו, גם פה כתוב במועדו, אז יש גזירה שווה, אותה מילה, כמו הדין, כמו שאת קורבן התמיד וקורבן מוסף דוחה שבת, גם קורבן של פסח, גם כן דוחה שבת, אומר גם קל וחומר, הוא עושה. זה, אם אתה לא מביא קורבן פסח, אתה חייב קראת. קורבן תמיד, אם לא יקרבת, אין חיוב קראת, אז בוודאי שהוא יותר חמור, לכן הוא אמר להם שזה דוחה שבת. שמו שהוא כזה חכם, הושיבו אותו על במה. והתחילו לשאול אותו שאלות. ואז נכנס לו קצת גאווה לפי הדרגה שלו, אנחנו לא מבינים את זה. ואז הוא אמר, אתם יודעים למה אתם לא יודעים? אתם יודעים למה אתם שוכחים? בגלל שלא שימשתם כמוני את שמעיה ואבטליון. לא הייתם משמשים את הרבונים שלכם כמו שאני שימשתי את שמעיה ואבטליון. לא עבר כמה זמן, שאלו אותו שאלה, מה שאלו אותו? כבוד הרב, אמרת שמותר לשחוט. אבל איך אנחנו לוקחים את הסכין? זה טלטול. עוברים מרשות היחיד, רשות הרבים, רשות הרבים, רשות היחיד, בית המקדש, זה רשות היחיד, יוצאים מהבית שלנו, איך לוקחים את הסכין? שכחתי. למה הוא שכח? בגלל הגאווה שהייתה לו, אז הוא שכח. אומר, זה שמעתי ושכחתי. אז מה עושים? לא יודע, בני ישראל, בני נביאים, בוא נראה מה הם יעשו בצורה טבעית. למחרת, אתה רואה כל האנשים, כל אחד מצא איזה טריק. אחד הכניס את הסכין בתוך השערות של הכבש, ככה. והכבש סחב את זה בתוך על הגב, אחד בין האוזניים, אחד בזה, מצאו אותה כל מיני שיטות. אז הלל ראה את זה, אומר, עכשיו הזכרתי שבאמת ככה היו עושים, ככה צריך לעשות. לעשות בשינוי, לשים את זה בקב, בשערות של הכבש, ככה בצורה כזאת, שאתה לא בעצמך לא תטלטל את הסכין. אז ידוע כמה המעלה של הלל הזקן, שהיה מסתכר טראפיק אחד ליום. והוא היה מחלק אותו, הוא היה נותן. חלק לבית, שיקנו לחם, חלב, מה שצריך, וחצי היה נותן לשומר להיכנס לבית המדרש. וידוע שהיה את התקופה שהיה גשם ולא היה לו לשלם, ואז הוא עלה. הוא אמר, אני אשמע את השיעור מלמעלה, מהערובה. ואז נכנס שבת, וכבר הגיע הבוקר, וכל הלילה היה שם. הגיע הבוקר, והם לומדים. אומרים חושך, למה החושך? צריך להיות אור עכשיו. מסתכלים למעלה, רואים? רצוף של בן אדם מעל הערובה. מהר רצו למעלה. התחילו להוריד את הקרח, רואים משהו שזה 50 סנטימטר קרח מעליו. והוא ככה שיושב. אמרו, מהר מהר תורידו אותו, תחלו מים, תעשו הכל להציל את הבן אדם שלא יקפה למוות. ואמרו, האדם כזה ראוי שתחלל עליו את השבת, אדם כזה שמסר את נפשו, ישמוע שיעור תורה, ככה כל הלילה, מלמעלה השמה, כמה התורה הייתה חשובה להם.
אנחנו צריכים להתאמץ לצאת מהבית כדי לשמוע שיעור תורה. הוא מסר את נפשו, עלה על הגג, שם את האוזן, רק לשמוע עוד מילה ועוד מילה ועוד מילה. שם לא אומרים סיפורים. שמעיה ואבטליון, זה כל מילה שם, הכל זה מסובך, הכל זה דברים עמוקים מאוד. הוא לא רצה לפספס מילה. זה לזקן. ככה הוא זכה. במסירות נפש ככה זוכים. הקדוש ברוך הוא יכול לתת לכולם להצליח להבין, אבל השאלה כמה אנחנו רוצים. כמה אנחנו רוצים שהתורה יתכנס לנו לחיים. קצת, הרבה, כמו שאנחנו רוצים ומבקשים, ככה השם ייתן לנו. אז מה הם היו אומרים? שמעיה אומר, אהוב את המלאכה, ושנא את הרבנות, ואל תתוודע לרשות. אמרו, תדע לך, זה טוב שבן אדם עובד. טוב שלבן אדם יהיה משהו לעשות. יש אנשים מסודרים, אבא שלהם מסודר, יש לו כסף ושפע. אז הוא אומר לבן, אז אתה לא צריך לעבוד. הילד לא עובד, בטלה, ובטלה מביא לשימום, ואז הוא עושה עבירות כל היום. אדם שאין לו מה לעשות, הוא רק מחפש תאוות ועבירות. זה לא טוב. אתה חייב למצוא איזה משהו להתעסק בו. משהו שיעסיק אותך, משהו, איזה אומנות מסוימת. ואז יגיעת שניהם, יש לך גם זמן ללמוד, זמן לעבוד, יש לך ככה תעבור. בן אדם אין לו זמן לעבורות בכלל. הוא עושה מה שצריך. יש לו זמן לעבוד, יש לו זמן ללמוד, אין לו זמן לחשוב על עבירות אפילו. זה הכי טוב. שהיצר הרע לא יהיה לו מקום איפה להיכנס ולהפריע לנו. אמר רבי ירמיה, חביבה מלאכה יותר מזכות אבות. עכשיו יש לי עכשיו זכות אבות. תדע לך שבזכות המלאכה שאתה אוהבות, כך אי אפשר להבין את זה. המלאכה יותר גדולה מזכות אבות. איך לומדים את זה? אומר, כתוב, לולא אלוהי אבי, אלוהי אברהם, ופחד יצחק היה לי, כי אתה רקם שילחתני. מי אומר? יעקב. יעקב אומר, אילולא אלוהי אבי, אלוהי אברהם, כן? ופחד יצחק, זה כאילו הקדוש ברוך הוא שהוא האבא של אבא שלי, סבא שלי. כי אתה רקם שילחתני. אם השם לא היה עוזר לי, אם לא היה את הזכות אבות, הייתי הולך ריק. לא היית נותן לי כלום, ככה אומר ללבן. תדע לך, מה שאני יוצא פה עם כבשים ויש לי סייעת הדשמונה הגדולה, שיש לי הרבה הרבה צוען ובקר, זה לא בזכותך, זה רק בזכות זכות אבות שיש לי, של אברהם ויצחק. אחר כך מה הוא אומר? הקדוש ברוך הוא ראה את עוני ואת יגיע כפיי ויוכח אמש. אומר לו, תדע לך, אבל הזכות היותר גדולה זה בגלל שהקדוש ברוך הוא ראה כמה התאמצתי במלאכה, בעבודה, שלא רימיתי בפרוטה אפילו. הייתי ביום אחד אני חורב וקרח בלילה ותידד שנתי מעיניי. הוא שמר על הכבשים בלילה, בבוקר, ביום, שלא יהיה גזל. תדע לך שאדם עושה את מלאכתו בנאמנות, זה יותר גדול מזכות אבות. הקדוש ברוך הוא משגיח עליו ושומר עליו, נותן לו ברכה והצלחה וכל מה שהוא עושה, כשבן אדם לא מרמה. לא מרמה. זה אחד מהדברים שאבא חייב ללמד את הבן. אומנות. שיהיה לו פרנסה, שלא יגדל. היום זה הבתי ספר בעצם. זה, אבא שולח את הילד לבית ספר, אז כלום מלמדים אותו מקצוע ודברים האלה. אבל אמר רבי מאיר, אני איני מלמד את בני אלא תורה. יש לך אפשרות או לעבוד או ללמוד, אבל אי אפשר בלי שתיהן. אם אתה לומד תורה כל היום, ברוך השם, אתה מצליח ללמוד, אין יותר טוב מזה. לא מצליח ללמוד, אנשים יש לא מסוגלים. לא מסוגלים ללמוד כל היום. אין להם תפיסה, אין להם זה, אין להם זה. אז לפחות תעבוד, תעשה משהו. ולשבת בבית כל היום, לא לזוז, לזה, זה רק מביא עבירות. אתה יכול, תמתחיל לחלק את היום. שעה, שעתיים ללמוד תורה, שאר היום תעבוד, תתעסק, העיקר שלא יהיה זמן של בטלה. אומר לו, מצד שני, תשנא את הרבנות. מה? לשנוא את הרבנים? למה? איך הוא אומר? לשנוא את הרבנים? דיינות. רבנות, יפה אמרתם, דייקתי. לשנוא את הרבנות, מה הכוונה? אתה, עכשיו, אתה, יש לך יכולת להנהיג ציבור. אל תרדוף אחרי זה. אל תחפש להיות מעל כולם. כי הרבנות מקברת את בעליה. היה אחד, קראו לו, בדרך כלל הספרדים, קראו להם חכם. אשכנזים, רבי. זה ככה כינוי. אשכנזים בדרך כלל רבי, וספרדים חכם. חכם עובדיה, חכם שלום, חכם זה. ואשכנזים, רבי. היה אחד אשכנזי, קראו לו חכם צבי.
במקום רבי צבי, קראו לו חכם צבי. אמרו לו, אתה אשכנזי, למה חכם? צריך להגיד רבי. אומר, הרבנות מקברת את בעליה. מי שקוראים לו רבי, זה רבנות. אבל החוכמה נותנת חיים. חוכמה נותנת חיים. אז אני מעדיף שנקרא לו את חכם כמו הספרדים, ולא רבי כמו אשכנזי. החוכמה תחיה את בעליה, ככה כתוב. היה קורא לעצמו חכם. מאיפה למדנו את זה, רבותיי? למדנו את זה מיוסף. יוסף לא היה גדול מהשבטים מבחינת תורה וזה וזה. יהודה למד, כולם למדו. למרות שיוסף, באמת יעקב, נתן בו את כל התורה. השקיע בו יותר. אבל בזמן שהיה במצרים, כל התקופה הזאת, למרות שלא נשכח ממנו הרבה, אבל בסך הכל השבטים למדו המון מיעקב. ובכל זאת יוסף היה המנהיג. היה מנהיג. והוא מת ראשון. למה? זה כלל. כתוב בגמרא, מתוך 1,000 אנשים, 999 מתים מעין הרע. אז מי שמנסה להיות מנהיג וזה וזה, דוחף את עצמו תמיד קדימה, אבל יש לו עין הרע, אין מה לעשות. מקנים בו, יש, תמיד יש איזה מישהו שלא... אבל אומרים ש, שיוסף אין לו עין הרע, בין פרט יוסף לפרט קין. ובכל זאת, אתה רואה? כמה שהוא היה שמור, מבחינת טבעית, זאת אומרת מה זה אומר, יפה. מה שאתה אומר, זה אומר, שאם לא היה לו את השמירה הזאת, הוא היה מזמן צריך לפרוש. עם כל הכוח שהיה לו, הוא מת ראשון. כי הרבנות מקברת את בעליה. זה אנשים שמחפשים כבוד. כתוב שכל הרודף אחרי הכבוד, הכבוד בורח. וכל מי שלא רודף אחרי הכבוד, הכבוד רודף אחריו. אומר, שואלים שאלה, גם לזה אין כבוד? וגם לזה אין כבוד. זה בורח מהכבוד, וזה רודף אחרי הכבוד. מה ההבדל ביניהם? אומר, ההבדל ביניהם כשבן אדם נפטר. כשאתה רץ, כשאדם חי, והוא רודף אחרי הכבוד, אז זה לא תופס אותו. ומי שבורח, אז הוא בורח. אז הכבוד לא נתפס באף אחד. הוא בורח מהכבוד, וזה הכבוד רודף אחריו. וזה הוא רודף אחרי הכבוד. אז לאף אחד אין כבוד. אבל כשבן אדם נפטר, אז מפסיק לרוץ, אז הכבוד תופס אותו. אז פעם אחד בא, אחד מישהו לרב, תסביר לו, תסביר. אז יהיה איזה אחד בא לרב הרב, אני כל הזמן בורח מהכבוד, ועוד לא קיבלתי אותו. איך זה? לא מסתדר פה דברי חז"ל. אני כל פעם רודף אחר, בורח, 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 והכבוד לא תפס אותי. לא צריך שהכבוד יתפס אותי. אמרו לו, תקשיב, כשאתה רודף מהכבוד, אתה בורח, אתה מסתכל כל שנייה אחורה לראות אם אתה מגיע אליך, ברגע שאתה מסתכל, הוא בורח אותו. אז צריך כל פעם לרוץ קדימה. אם אתה מסתכל כל שנייה אם הוא מגיע, אז זה לא טוב. גם רוצה. אתם יודעים, פעם לא זוכר מי זה היה. היה אחד הרבנים הגדולים, אשכנז, והוא עלה עם ירקן, מוכר ירקות. והאחד הזה למד איזה משהו, סוגיה קשה, והוא לא הצליח למצוא את התשובה. אז הוא אמר, אני אלך אעשה איזה סיבוב, יתרענן קצת. ירד למטה, והרחוב שקט, הוא שומע קול יוצא מהחנות של הירקות. הוא מתקרב לשמוע, הוא שומע את הירקן, לומד מה שהוא למד, ובלי סיבוכים, הוא זורם, מהר, מסביר יפה, והכל טוב, הכל... הוא משתומע. כל מה שהסתבכתי, עכשיו שעה וחצי אני יושב, הירקן הזה גם לומד הכל בעל פה, וגם מסביר הכל יפה, הוא נכנס אליו בשקט, והוא שאל אותו, לא ידעתי שכבודו תמיד חכם, וזה וזה, ואז הוא מרגיש שהוא גילה אותו. הוא אומר, אני תמיד ניסיתי להסתיר וזה וזה, אני מבקש ממך, אל תגלה לאף אחד. אל תגלה לאף. אז באמת שאמר את זה בסוד, והיה בא ללמוד איתו והכל, ואף כולם ידעו שזה ירקן פשוט, לא ידעו את הסוד שלו. עד יום אחד שהוא כבר הרגיש שהוא עומד להיפטר מהעולם הרב הזה, ואז הוא קם והודיע לכולם, תדעו לכם, מי שימשיך דרכי זה הירקן. מה זה, פה זמן לצחוקים עכשיו? אמרו, תדעו לכם, זה הירקן. הוא מסתיר את עצמו, הוא צדיק נסתר. וככה הלכו אליו וככה גילו אותו. אדם שבורח מהכבוד. במיוחד זה היה רבי עקיבא איגר, היה אחד גאון הגאוני,
אבל הוא היה בורח מהכבוד בצורה מפחידה. פעם אחת הוא נסע בעגלה עם עוד מישהו, אדם חיים, אם אני לא יודע, אני יודע ביהודה, לא זוכר מי, שתם בעגלה, בקרקרה. שתם היו נסעים בעגלה, כל העם היו מסביב, עושים להם כבוד. פתאום, רבי עקיבא איגר ירד מהעגלה, והתחיל לדחוף, גם כן. כאילו, היה ישב שם, אני יודע ביהודה. אמר, מה, כולם דורכים את העגלה, כאילו זה כבוד, לדחוף. אז הוא ירד גם כן. הוא ירד. ומה הוא רואה? את מי הוא רואה לידו? אתה נודע ביהודה גם כן דוחף. אז מי בעגלה? אף אחד לא יושב בעגלה. כולם דוחפים את העגלה הריקה. זה הצדיקים האלה. שמע את הרבנות. אבטליון אומר, חכמים, היזהרו בדבריכם, שמא תחובו חובת גלות. מתי בן אדם חייב גלות? מתי יש עונש של גלות? גלות, לא, איך שנראה זה צרעת, ואז יושב מחוץ למחנה, אבל זה לא גלות. זה אולי, אם הוא עושה שטויות, משמיים מסדרים לו, אבל זה לא עונש של בית דין. מתי בית דין מחייב בן אדם גלות? מה זה גלות קודם כל? ללכת לעיר מקלט, זה נקרא גלות. זה... מוצח בשגגה, יפה מאוד. אז זה אומר, חכמים יזהרו בדבריכם. שמא תחובו חובת גלות, אולי תתחייבו. קורה, אדם בטעות, שגג וזה. אולי תתחייבו חובת גלות. ותגלו למקור מים הרעים. יש פה, זה המשנה שקשה להבין אותה, מה שכתוב פה. שמא תחובו חובת גלות, ואז מה? ותגלו למקור מים הרעים. מה זה מים רעים? מים רעים? מה זה מים רעים? תורה? מה הכוונה? תגלו למקום מים רעים. תורה זה מים, אתה אומר, אבל מה זה רעים? וישתו התלמידים הבאים אחריכם וימותו, ונמצא השם שמיים מתחלל. סינית. מה כתוב פה? פירש רבנו עובדיה. רבנו עובדיה מברטנורה. שמה תגלו למקום שיש שם אנשים שמגלים פנים בתורה שלא קרה לך. יש אנשים שהם לא כל כך יודעים ללמוד טוב. אולי הם נראים עם לובשים טוב, אולי זקן, זה לא אומר שהם יודעים ללמוד טוב. מתי יודעים אם בן אדם יודע ללמוד טוב או לא? רק כשהוא נמצא בתוך ישיבה. ורואים אותו ביחס לכל השאר. ואז רואים איך הוא קולט את הרב, הוא מבין טוב, לא מבין טוב. הרב יודע טוב טוב, מי יודע ללמוד טוב. בחוץ, ברחובות, כל אחד נהיה דרשן גדול. מה הבעיה? דרך, הנה, עכשיו אני קורא לכם פה סיפורים. זאת אומרת שאני יודע משהו? כלום, יש פה סיפורים. אני יכול לספר לכם סיפורים אלף לילה ולילה. חושבים חכם גדול וזה. מי באמת נקרא אדם גדול? מי שאתה יכול להשוות אותו עם מישהו אחר, בישיבה שיש הרבה לומדים, ואז ביניהם רואים מי הכי גדול, מי תופס מהר, מי קולט מהר. מי מכוון את זה, והרב יודע טוב טוב מבין התלמידים מי הכי מדויק, מי הכי חכם. וזה גם לא מספיק. חכם זה אחד שיודע גם לפסוק הלכות. לא לקרוא הלכות מתוך הספר. זה גם טוב. אדם שהציבור לא יודע כלום, אז הוא קורא הלכות מתוך הספר. זה ודאי גם טוב, כן? סיפורים, העיקר שמתחזקים ביראת שמיים, זה חשוב. אבל חכם רציני, חכם אמיתי, זה אחד שמביאים לו הלכה. שלא כתובה, הוא עכשיו צריך לחבר כמה דברים, ועכשיו גם בזה יכול להיות הרבה טעויות. אם אתה בא לבן אדם, והוא לא מוסמך, אז הוא יכול להמציא לך, רגע, אם ככה פה וככה פה, נראה לי שככה פה. כל הדברים האלה, אם הם לא כתובים בספר, זה מפחיד. אתה צריך לתפוס בן אדם באמת, באמת ברמה גבוהה שהוא מוסמך, כדי לשאול אותו שאלה, הוא יענה לך תשובה שלא כתובה ולסמוך עליו. אז מה הוא אומר? זה אנשים שמגלים פנים בתורה שלא כהלכה. יש הרבה אנשים שבגלל שהם לא יודעים, ממציאים המצאות. נראה להם פה, נראה להם פה, הם אפילו לא יודעים לקרוא לפעמים.
כן? מרמים את כל הציבור. משקרים. ואתה לא יודע לקרוא, אני קצת יודע, מאיפה אתה יודע אם אני טועה או לא, ואני אומר לך כל מיני דברים. אם אתה לא יודע, אתה לא יכול לעלות עליי. אני יכול לרמות אותך. אז הוא אומר, אומר רבינו עובדנו ברטנורה, אתם החכמים תלכו למקום שיש שם אנשים שמגלים פנים בתורה שלא כהלכה. זה כוונה מים רעים. תורה, אבל רעה. איך יכול להיות תורה רעה? אנשים לא מוסמכים. לא מוסמכים. וישתו התלמידים מאותם דברי מינות, כפירה, וימותו בעוונם, כמו שקרה אצל אנטיגנוס איש סוחו. היה לו שתי תלמידים, מי הם היו? צדוק ובייטוס. ימדתם פעם מה זה צדוקים בייטוסים? מה זה צדוקים בייטוסים? היה שתי חכמים. אחד קראו לו צדוק. מי? לא, הם לא עושים עבודה זרה. הם היו יהודים, אבל הם היו כמו שקראים, מאמינים רק בתורה שבכתב, לא מאמינים לחכמים. גם הם לא היו כל כך מאמינים לחכמים. היו רואים מה כתוב בספר תורה, זה האמת. אבל קיבלנו ככה, לא אכפת לי מה קיבלת. ככה כתוב בתורה. לא, זה זה לא. הם הולכים לפי התורה, הם אומרים לך. אם לא מאמינים באחד מהרבנים, זה לא תורה? בוודאי שלא. אז אם זה לא תורה, זה לא עבודה זרה? בסדר. אם תשאל אותו, יש אנשים שיגידו לך, אני אוהב עבודה זרה. כן, אני לא מאמין מה שכתוב בתורה. אני אוהב משתחווה לפסלים, לפרות, לכבשים. אם תשאל אותו, מה אתה עושה? הוא אומר, אני מאמין בהשם. הוא יגיד לך, אני עושה מה שכתוב בתורה. הוא לא יגיד לך שהוא עושה עבודה זרה. אתה יכול להגיד לו, אתה עושה עבודה זרה, בסדר. אבל אם תשאל אותו, אני לא עושה עבודה זרה. אני עושה מה שכתוב בתורה. אתה עושה עבודה זרה. אתה החכם, ממציא המצאות שלא כתובים. איפה זה כתוב? אתה עושה עבודה זרה. זה משחק מילים. משחק מילים. אבל כל אחד מאמין בדרך שלו. אנחנו, זה הצדוקים והבייטוסים. זה הצדוקים והבייטוסים. למה הם התחילו עם כל זה? איך הם התחילו להתקלקל? מה גרם להם? היו תלמידים של אנטיגנוס איש סוחו. אנחנו מדברים על התקופה בין הראשונים של התנ"ך, לפני רבי עקיבא, לפני כולם. אז הוא אמר להם, מה אמר להם? אמרנו בהתחלה. הוא היה אומר, תשמשו את הרב שלא על מנת לקבל פרס. מה הם הבינו? אין פרס. הם הבינו שאין פרס. אין שכר בשמיים, אין כלום. אז בשביל מה להתאמץ? בשביל מה להתאמץ? פה הם כבר התחילו להתקלקל. ככה הם הבינו. הרב לא התכוון להגיד את זה. מה הרב התכוון להגיד? בוודאי שיש שכר ויש פרס ויש הכל, אבל אתה, אל תעבוד בשביל זה. שזה לא יהיה המטרה שלך. תעבוד מאהבה. לא בשביל המטרה של לקבל שכר ופרס. לאנשים שמתחילים את הדרך, לילדים, זה טוב. תקבל סוכריה, מסטיק, ביסלי, לאט לאט, אופניים, ותקבל, תקבל, תקבל. כתוב גם בגמרא, תלמד שלא לשם שמיים, כדי שבסוף תלמד לשם שמיים. אנחנו בסך הכל בני אדם, יש לנו תאוות ויצרים. אבל הם הביאו מי שבכלל אין שכר, לכן יצאו לכפיר. אבל זה... לאוהב הקדוש ברוך הוא, בסדר, אבל... עם אהבה, התורה לא קל. נגיד, יש צום. יש צום, אתה לא אוכל לחם, אתה זה. זה קשה לאוהב את זה. לא לאהוב את זה, לאהוב את השם. אם לדוגמה עכשיו חס וחלילה, יש לך ניתוח. הרופא אומר לך, אסור לך לאכול. אתה לא תאכל, נכון? למה? אתה אוהב את עצמך. אתה דואג לבריאות שלך. אנחנו אוהבים את הקדוש ברוך הוא גם, כי הוא אומר לי לא לאכול. אני אוהב אותו, אז אני צריך... כמו שאני אוהב את עצמי, ואני לא צם כי אני דואג לבריאות שלי, הקדוש ברוך הוא אומר יש גם בריאות רוחנית. אתה צריך להתנקות. אתה מבין? כמו שבאדם בשביל בריאות, לפעמים לא אוכל, לפעמים לא זה, לפעמים יש אנשים לא אוכלים כל היום בגלל תרודים באיזה עבודה, באיזה משהו. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה, יש לך, יש לנו בעיות עבירות. כדי לנקות את העבירות צריך לצום. הצום מוחק את כל העבירות. אומר לטובתך, אני אומר, הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו,
יותר ממה שאנחנו אוהבים את עצמנו. זה בטוח. הוא אוהב אותנו יותר ממה שאנחנו אוהבים את עצמנו. לפעמים אנחנו מזלזלים בעצמנו. הקדוש ברוך הוא כועס עלינו. למה לא נזהרת פה? למה לא נשמרת? שמרו לנפשותיכם. איך אתה נוסע בכביש? מה זה? אנחנו מזלזלים בעצמנו. אומרים, יהיה בסדר. הקדוש ברוך הוא כועס. לא. תנהג יפה, כמו שצריך. כי הוא אוהב אותנו יותר ממה שאנחנו אוהבים את עצמנו. כשהשם אומר לנו לעשות משהו, אנחנו צריכים לקבל הכל באהבה. נכון, אבל עושים את זה בגלל שהשם אמר לנו. כי אני לא רוצה... אם הוא לא היה אומר, איך אני יודע מה צריך לעשות? אני לבד יודע מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני? הוא חייב... אין לנו שכל אלוקי. אנחנו לא יכולים לבד להבין מה הקדוש ברוך הוא רוצה. אני חייב קודם כל לשמוע. עכשיו אני צריך להבין שזה לטובתי. צריך להבין שזה לטובתי. יש יחידי סגולה שעושים משהו בלי שהשם יגיד להם. משה רבנו. משה רבנו שינה משהו שהקדוש ברוך הוא אמר לו. רק הוא יכול לעשות את זה. כי הוא הבין בעומק של הדברים מה השם באמת רוצה. רק הוא יכול. השם אמר ככה, זה מה שהוא רוצה. אנחנו לא יכולים להגיד, לא, השם רוצה משהו אחר, הוא סתם. זה רק משה רבנו, בדרגה כזאת גבוהה, שהוא יכול להבין מה באמת השם מתכוון. אנחנו, מה שכתוב, עושים. אז הלל אומר, הלל שני קיבלונים, הלל אומר, הווה מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות, מקרבן לתורה. זה הדרך של הלל, דיברנו על זה כבר. דרך של הלל, לקרב את כולם. יד פתוחה. תקרב את כולם. היום אם לא היו את הגישה הזאת היום, הרבה אנשים היו חוזרים בתשובה. אם היינו הולכים בגישה קשה, ולא היינו מקבלים מישהו שהוא קצת שונה מאיתנו, המון אנשים לא יחוזרים בתשובה. איך הסמינרים פתוחים? אנשים רוצים לעשן בשבת, כעשן. בסך הכל אדם לא חזר בתשובה, אנחנו רוצים שיחזור בתשובה. תמשיך לעשות, אני לא אומר לך לעשן, תעשה מה שאתה רוצה, לא מסלק אותך. סמינרים יותר פתוחים לאנשים, להבין את האנשים, כדי שיחזרו בתשובה. קרבה. יש אנשים יגידו לך, לא מתקרב אליו, תראה איך הוא מתנהג, וזה. מרחיק אנשים, מרחיק אנשים, מרחיק אנשים. צריך לדעת לפעמים מתי ללכת, זה הרב עובדיה, היה מומחה. למצוא לנו את ההלכות הכי קלות בדור הזה. כי אנחנו נמצאים במצב שאם לא היה מקל לנו, לא היינו מצליחים לעשות כל מיני דברים. בפרט חוזרים בתשובה. הם הרבה פעמים מתנגשים עם ההורים שלהם. אם היו צריכים להחמיר, הרב עובדיה הרבה מקל. למה? הוא רואה שזה דור של תשובה שאתה חייב להקל כדי שאנשים ייכנסו, ואז כל אחד כבר יחמיר לעצמו. כשהוא יתחזק, הוא כבר יחמיר לעצמו. זה מה שאמרנו על הלל. עכשיו, איך אהרון היה עושה שלום, אתם יודעים? איך היה עושה שלום? יפה מאוד. זה צריך ללמוד מהמומחים. הם יודעים לשנות קצת מהאמת כדי להרבות אהבה. היה הולך לזה, אומר לו, תדע שהוא רוצה ללך אליו גם כן, איך היה גורם אהבה. אתם מבינים? זה אומרים לפעמים, יש עבירה שהיא מצווה מאוד גדולה. יש מצווה שהיא עבירה מאוד גדולה. איך יכול להיות מצווה שהיא עבירה מאוד גדולה? אתה רואה בן אדם עושה משהו בבית כנסת. אתה הולך ומאיר לו. יש שם הרב. הרב גם רואה אותו. הרב, יש לו חוכמה, הוא יודע מתי לדבר, מתי להעיר, ואיך לדבר ואיך להעיר. אבל אתה עושה מצווה, אני מוכיח. אתה מבייש אותו ליד כולם. אתה גורם לו רק לסנוע את כל מה שהוא עושה. אבל הרב יודע לבוא בחוכמה, בכיף, בחיוך. ויש עבירה שהיא מצווה, כמו אהרון. זה כאילו עבירה, הוא משקר. הוא אומר לו, הוא אוהב... אבל זה, איך זה, איזה אהבה זה מביא בעולם. מביא אהבה גדולה. זה חוכמה לדעת איך להתנהג ואיך להתנהל. הוא היה אומר, הלל, נגד שמה? תראו, זה דברים בארמית. קשה להבין אותם. צריך לאט לאט להתבונן ולהעביר עוד מה כתוב. נגד שמה? זה לא בעברית. עבד שמה. הודלה מוסיף יסף. הודלה ילף כתלה חייו. הודי השתמש בתגה חלף. מה כתוב? נגד, מה זה נגד?
נגד שמה. שמה כולם יודעים. שם של בן אדם. נגד שמה, הכוונה זה אדם שרוצה להגדיל את השם שלו. נגד שמה זה אחד שרוצה לפרסם את השם שלו, להגדיל את השם שלו. עבד שם. אדם כזה, תדע לך, הוא לא יצליח. הוא יאבד את השם שלו. אדם שדוחף, תפרסם את השם שלו, מה שיקרה זה בסוף, הוא יאבד את השם שלו. ודלה מוסיף, יוסף. אדם שיכול להוסיף בתורה, לא, שיוסיף. אדם שלא מוסיף, שיוסיף. יתחיל להוסיף בתורה. להוסיף כל הזמן, קצת, תמיד להתעלות, לכיוון קדימה, קדימה. מה אני עוד יכול לעשות? מה אני יכול? אם יש לי אפשרות, אני אוסיף. ודלה ילף, מי שלא לומד תורה, כתלך היה, אדם שבכלל לא בתורה ואין לו קשר לתורה, אין לו מה לעשות בעולם הזה. בלי תורה אין לך חיבור לחבל החיים של העולם. גויים יכולים להסתדר, אין להם תורה, אין להם זה. יהודי בלי תורה לא יכול להתקיים. הקדוש ברוך הוא דן את כל העולם בקו זכות, יש הרבה תינוקות שנשבו וכל זה. אבל אדם שמבין ולא לומד, זה מאוד מסוכן. הוא די השתמש בתגה חלף. מה זה להשתמש בתג החלף? אדם שהוא חכם ומשתמש בקטר שלו. מה הכוונה? הוא מתגאה בזה שהוא יש לו תואר והוא מכובד וזה. הוא משתמש בכבוד להשיג דברים. רגע, אני ראשון, אני מכובד, תנו לי ראשון, תנו לי זה, תנו לי זה. חלף. אדם כזה גם כן חולף מהעולם. היה מסופר. נראה לי על רבי אלעזר בן חרסום. נראה לי. היה לו 1,000 ערים ביבשה ו-1,000 ספינות בים. יעשיר, ממש גדול. והעובדים והפועלים שלו לא הכירו אותו. הוא בקושי היה מסתובב. הוא היה שם מנהלים, מפקחים. הוא כל הזמן היה לומד תורה. פעם אחת הוא הלך בשדה שלו. ואחד הפועלים ראה אותו. הלו, מה אתה עושה פה בשדה וזה וזה? הוא לא יודע שזה, הוא תפס אותו. שם אותו בתוך שק. בתוך שק גדול ולקח אותו על הגב. והוא לא אמר לו כל הדרך, כל הזמן הזה, הוא לא אמר לו מי הוא. למה? שאני לא אשתמש בכתר תורה. שאני לא, בגלל השם שלי, שישחרר אותי. אם צריך, אם אני צריך לסבול, אני אסבול. זה חסידות, בוודאי. אני לא אומר שככה צריך לעשות. אבל זה קיצוניות, אבל תראו. היה פעם אחת רבי, היה תקופה של עוני, ולא היה אוכל, לא היה אוכל. אז מה רבי אמר? אני מפרנס רק מישהו תמיד חכם. מישהו תמיד חכם שיבוא אליי ויקבל אוכל. טוב. בא אליו כל מי שבא, תגיד משנה בעל פה, תגיד משהו, תגיד זה, כך, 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 כך. פעם אחת בא אליו איזה מישהו. אמר לו, תדע משנה? לא. אתה יודע גמרא? לא. אתה יודע זה? לא. אני מצטער. אני לא יכול להביא לך. אמר לו רבי, תפרנס אותי כמו עורב וכמו כלב. אמר לו, אני לא יכול, תלך. טוב. הבא אחריו, אמר לו רבי, אתה יודע מי זה היה? זה היה רבי יונתן. אני לא ידעתי. הוא היה תמיד חכם רבי. אז למה הוא אמר לי, תפרנס אותי כמו עורב וכמו כלב? הוא רמז לך, כמו שהעורבים הם אכזריים, אבל הם נותנים לילדים שלהם. נכון? הכלבים, אם אנחנו נותנים להם גם כן את האוכל, ייתן להם גם. הכלב, כתוב, בשר טרפה, לכלב תשליחו אותו. לפי אנחנו. אנחנו בעצמנו נותנים להם. אומר לו, ככה? אך לא ידעתי. אז למה הוא לא גילה לי את השם שלו? אומר, רבי, הוא לא רצה להשתמש בכבוד התורה. ויכול להיות רבי שהוא לא רצה בשביל עצמו, הוא רצה להגיד לך שאתה לא עושה בסדר, שאתה נותן רק למי שלומד תורה. צריך לתת לכולם. זה מה שהוא רוצה פה להגיד. להשתמש בתגי החלף. כל הפרקי אבות זה של ענווה וצניות. כמה אדם צריך לא להתגאות ולהוריד את האף. הרבה הרבה מוסר יש בדבר הזה. בוא נסיים פה רבותיי. הוא היה אומר, אם אין אני לי, מי לי? כשאני לעצמי, מה אני? ואם לא עכשיו, מתי? מה הוא היה אומר? כל הזמן? מה הכוונה הוא היה אומר? מה, רק את זה הוא היה אומר? כשאנחנו אומרים, הוא היה אומר, הוא היה אומר, הוא היה אומר, זהו, זה כל מה שאומר כל החיים שלו. הוא למד המון תורה ואמרנו, אמר,
כוונה, זה היה הקו המרכזי של החיים שלו. זה מה שהביא אותו לגדולה, זה מה שהוא אמר לכולם כל הזמן, זה מה ש... היו לו הרבה דברים, אבל זה המרכז. אם אין אני לי, מי לי, תדע לך, אם אתה לא דואג לעצמך, אף אחד לא יעזור. צריך לתפוס את עצמך בידיים חזק חזק חזק. נכון שאתה צריך להתפלל, אבל התפילה עצמה זה חלק מההשתדלות. אתה צריך להתפלל, אתה צריך להתאמץ, אתה צריך להביא את עצמך למצב הכי גבוה שאתה יכול. אף אחד אחר לא יעשה לך את זה. לא החבר הכי טוב שלך ולא הרב שלך. כמה שרוצים לעזור, אתה מביא את עצמך. אתה מחליט על עצמך. אבל כשאני לעצמי, אם אני אגיד שאני באמת עושה מעצמי, מה אני? באמת אני לא שווה כלום. כמה שאני אתאמץ, אני שום דבר. כמה שאני ארצה, אני רק יכול לרצות. אבל את הכוח השם נותן לי. ואם לא עכשיו, מתי? אם אני אדחה את זה כל הזמן, אם לא עכשיו, הרגע, מתי יבוא הזמן הזה? כמה פעמים אמרנו, אני אשב, אני אלמד, אני אעשה... אחרי חצי שנה אתה נזכר, רגע, רציתי בעצם לעשות איזה משהו, לא? אם לא עכשיו ומתי, תקום עכשיו תעשי, יש לך אפשרות, עכשיו, עכשיו, עכשיו. זה הקו המנחה של הלב, זה מה שלקח אותו כל הזמן. אם אין אני לי מי לי, כשאני לעצמי, מה אני, ואם לא עכשיו ומתי. אז כל שנייה, כל רגע, היה מנצל כל דרכה. ובזכות זה הוא גם זכה לגדולה הזו. ירצון, שנזכה, שבת קדושה. וברכי האבות האלה באמת, שנזכה לקבל מוסר אמיתי. ונכין כלים. לתורה שנקבל בחג שבועות, כי כל שנה יש קבלת התורה מחדש. וכל שנה אנחנו מכינים את הכלים שלנו. ענווה זה העיקר, שימו לב, כמעט הכל פה סביב על ענווה. לא כבוד, לא זה, לא זה, לא זה, לא זה. ברוך השם. ואנחנו רוצים להגיד לך תודה רבה. כי כל השבוע, כל השבוע הזה זה בין ה... זיכיתם אותי, למה? לי זה בין הזמנים. בין הזמנים? זה יש חופש. כל הכבוד. עכשיו, אם לא הייתי צריך פה ללבוא, לא יודע מה הייתי עושה, הייתי הולך לטייל בשוק וזה. הייתי לימון, אתה... מה זה? מה זה?